מנצח פוגש מנצחת, וזה הזמן לתת לה הרבה עידוד. אז קודם כל, הדבר הראשון שמנצח צריך לעשות, מה שמייך דרך אגב? קרן. קרן, שלום, אני גאל, את נשואה? לא. טוב מאוד. אז קודם כל, קרן, נעים מאוד, קרן זה שם מצוין בשביל מנצחת. דבר ראשון, בואי נעבוד קצת על עמידה, בסדר? מה שלומך? טוב. אז בואי, אפשר לעמוד ככה, אבל זה לא טוב כי לא יכבדו אותך. אפשר לעמוד ככה, עם גב זקוף, ובואו נתרגל ראש קדימה, ומבט חשוב בעיניים. מצוין, זה כבר התחלה טובה. וחוץ מזה, כלי העבודה שלנו, וזה ברצינות בניצוח, הכי חשוב הוא הידיים. כמה שמנצחים מדברים פחות, התזמורת אוהבת את זה יותר. זה אני מספר לך סוד. ואנחנו צריכים להגיד ולהראות הכל עם הידיים, ואפשר להראות עם הידיים. בואו ננסה לתרגל את יד ימין. קודם כל ניקח אותה קדימה, ולמטה. קדימה, עם הרבה ביטחון, ולמטה. מצוין. עכשיו, אם אנחנו הולכים את היד קדימה, אנחנו יכולים לנסות להתחיל לספור, אוקיי? 1, 2 שמאלה, 3 ימינה, ו4 לשמיים. 1, 2, 3, 4. קצת יותר מהר. 1, 2, 3, 4. יותר בטוח. 2, 3, 4. 1, 2, 3, מצוין. מצוין עוד פעם. 1, 2, 3, 4. כמעט מוכנה, קודם כל היא עושה עבודה יפה מאוד, הרבה יותר ממה שאני למדתי בגילה. וכפי שחני אמרה קודם, ובצדק רב, השרביט הוא מאוד מאוד חשוב. השרביט הזה, אני כמעט אף פעם לא נותן לאף אחד, רק למנצחים מוכשרים. וקודם כל בואי נראה איך את מחזיקה אותו, עם 2 אצבעות או עם 4 אצבעות, ויד קדימה. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. כל הכבוד, קודם כל הכבוד עד עכשיו. יפה מאוד. אחד התפקידים החשובים של מנצח זה לתת לתזמורת קצב כדי שהתזמורת תדע לנגן ביחד. בואי ננסה את זה, נראה אם זה יעבוד. כי אולי חני לא כל כך הצליחה לתת לתזמורת את הקצב שהיא צריכה. לפני שאנחנו מתחילים, הסוד המקצועי הכי גדול, אני אספר לך, זה איך להוציא מהקהל הכי הרבה מחיאות כפיים. את יודעת איך עושים את זה? משתחווים. זה תמיד עובד אגב. אם משתחווים, נותנים מחיאות כפיים. קרן, את מתרגשת? בהצלחה. בהצלחה לקרן, בואו נראה.
בגלל זה לא הצליח. אני אמרתי לך,